מה עושים באופן מעשי כדי להגיע לגמר התיקון? אתם מדברים רק על תיאוריה, על אגו כמקור הרוע ועל לימוד קבלה מהספרים, אבל כל זה תיאוריה. מה לעשות ביום יום באופן מעשי? מה מותר לעשות, מה אסור לעשות כדי להגיע לגמר התיקון? אני רוצה להגיד למייק שיש מהבוקר עד הלילה מה לעשות. האדם צריך כל הזמן לעשות בירורים פנימיים שלו, בכל הרצונות שלו ומחשבות שלו, מה שנקרא במוח ובליבה. מחשבות זה מוח, והרגשה זה לב. אז בדיוק צריך לדעת מי אני, מה אני, למה אני נמשך, מה פועל עליי, תחת איזה סביבה אני נמצא, מה עכשיו שולט בי, למה פניי, וכן הלאה. ויחד עם זה הוא צריך להסתובב בעולם הזה, ולעבוד, ולהיות בעל משפחה, ולהיות בכל המערכות של המדינה, ומה שדורשים ממנו. ויחד עם זה להיות בבירורים האלו, מה עם החיים שלי, מה עם הייעוד שלי, מה עם מטרת החיים, איך אני מגיע אליה, איך אני מברר אותה בשביל מה אני חי, ואיך לממש את זה. העבודה הפנימית הזאת היא עבודה קשה מאוד, ולא רק פנימית. כשהוא מתחיל לברר את זה, האדם, הוא מתחיל לראות שכל החיים שלנו זה סך הכל איזה תיאטרון, כדי לספק לו כל מיני מחשבות והפרעות ופעולות ומעשים כדי לעזור לבירור השאלה הזאת ומהר מאוד להגיע לפתרונה. אז לכן העבודה היא עבודה מעשית ממש, עבודה מאוד קשה, פנימית וגם חיצונית. ואם הוא רוצה לראות, שיבוא אלינו לבקר ויראה איך אנחנו כאן נמצאים גם כן מחוץ לעבודה עוד הרבה שעות בלימוד, בקשר בינינו, איך אנחנו מבינים את הדברים, איך אנחנו מדפיסים ספרים, מוצאים כל ההפצה שלנו, החומר להפצה וכן הלאה. יש מה לעשות. אם אתה רוצה קבלה מעשית, בבקשה.